יציל אותנו מכל הטירוף. אז ממה את כבר פוחדת? ממה את כבר פוחדת? בסוף הכל חולף, זוכר שפעם כאב לי, הלב שלי נשבר מאחת שכל כך אהבתי. בסוף הכל חולף, כל הרגעים ששמחתי בשנייה נגמרו, בשנייה נגמרו. וחיילים חוזרים הביתה מהמפקד לסוף שבוע מטורף, אולי לאי בודד. יש אנשים שמתעסקים רק בלפחד כל החיים.